הנה זה יוצא לדרך, רבע גמר גביע המדינה, בית"ר ירושלים, בתלבושת הצהובה השחורה המסורתית שלה, תתקוף את שערו של בוריס קליימן הצעיר שנמצא בימין המרקע. הנה כבר כפר סבא עם הניסיון הראשון שלה עכשיו עם עידן שום שמנסה לשלוח את חן עזרא. הייתי לנו כאן קרן חמישית או משהו מעניין יותר, קליימן עכשיו עודף את הכדור, ורד ינסה להגיע אליו ראשון, אודינקה נסה לשחרר את הפועל כפר סבא ולהוציא אותה קדימה. הנה אודינקה משתחרר שם מהשמירה, עכשיו מופל, חכמון נמצא שם קרוב ואומר שאין עבירה. עדיין אודינקה נלחם, תראו כמה כוח יש לבחור הזה, נסה לקבל חזרה את הכדור אודינקה, אבל קאלה נמצא שם, גם כפר סבא מנסה עם לא מעט מוטיבציה להגיע את שערה של בית"ר ירושלים. אל הרחבה של קאלה, הנה הגבהה של שום, מי מכניס שם את הראש? הצלה מן הקו של אמסלם, אודינקה כמדומני. דיברתי על זה שנייה לפני שאמסלם הציל מהקו. יצחקי, ורד לידו, עדיין יצחקי מנסה לעשות שם את הסיבוב על לוי. שחקן ההגנה של כפר סבא מסתדר עם זה, עכשיו אודינקה שולח את עזרא במאות שם מול קוזוקין, עזרא מהיר מקוזוקין, אבל אין שם אף אחד במרכז. אודינקה גובר שם על גרשון, המאבק הפיזי. קודם לכן נראה את כפר סבא מנסה לצאת קדימה, שאודינקה נשלח קדימה מול בנאדו, אודינקה ראשון אל הכדור, אז אולי ברחבה, עכשיו עידן שום מקבל את זה, יכול לבעוט מהטווח הזה, זה מה שעידן שום עושה. ברגע שאתם עולים ברק יצחקי פורץ קדימה, אז תיזהרו, עשה את זה פעמיים וזה שלך היום. הנה אודינקה עכשיו מנסה לגבור שם על גרשון, אבל נבלם, הכדור נשאר של כפר סבא. זהו חן עזרא, הולך הפעם על בעיטה מרחוק. מצור שולח עכשיו את חן עזרא, אודינקה במרכז, הנה הגבהה, אודינקה נוגח, והנה השוויון! מי העז להספיד את הפועל כפר סבא? אמברוס, עזאוצ'ה, אודינקה, 1-1, קנטי כפר סבא. בתוך הדקות המצוינות של בית"ר ירושלים, התקפה בודדת, חן עזרא עם ההגבהה, ואודינקה עם השוויון. תשמע, קודם כל אני מתאושש. שנית, זה סיפור, מה שראית עכשיו, סיפור העונה של בית"ר ירושלים. כן, כל פעם שהיא ממלאה את הדלי, לוקחת אותו, בועטת בו, כן, כדי להתחיל כל פעם מחדש. כנראה שהם נבנים מכישלונות ולא מהצלחות. פעולה פנטסטית של הרמה פשוט בנגיעה אחת, הרמה מדויקת, המיקום שלו, הרמה של עזרא כמובן מצוינת. משום מקום כפר סבא עושה גול, בחצי הזה כמובן שלא הגיע לגול, אבל משום מקום זה יופי של המשחק. זהו טוביאק, לאזולאי, עידן טל מכניס רגל, וקוזוקי נמצא שם במאבק מול אודינקה. עכשיו זהו אלירן סיימון, אין עוד הרבה זמן להפועל כפר סבא, אודינקה נשלח קדימה, אין שם נבדל, אלגאווי וסלאמי ממתינים לכדור של אודינקה, בתוך הרחבה אודינקה. זה חושב שאחרי את הכדור, זה נראה, הוא הרבה יותר, לפי דעתי גם יותר יהיה ממדיסון, אבל בסך הכל לקבל אולי לחיים שיוסף כשחקן האחרים, פשוט לתת לו גם במשחק, גם על חשבון ולא נגיד... בוא נשאר גם עם ההזדמנות הזו עכשיו של גידי בתוך הרחבה, יכול למסור את הכדור, עכשיו נקבל את הכדור שם, מספר מלכה, בוריס קליימן כמובן משהו המחליט, יש את גלקריס, שוב, והשקעת של... אבל הוא מחלט את הרחבה, הוא יכול לקרוא את הכדור, ולתעשה לך מילה לעשות את שוויון, הוא דיברו את הכדור! איזה מהלך של החלוץ, הזמנו, אמרנו, אמר גיא לוי, אמר סלובודן דראפיץ', כנראה כל ההזהרות הללו נפלו כאן על האוזניים הערות. אודי החלוץ פרי הגוף הזה של הפועל כפר סבא עושה את השוויון. לכן נעשית פה עבודה כמו שצריך, כי זה היה משהו מתוכנן ומסודר. איפה שיש לו לצער, חייב לציין. שוער שבהחלט יש לו מקום בליגת העל, ביכולת הנוכחית שלו, בליגה של 16 קבוצות. אבל כמו שאמרנו, שיימן אוהב להחזיק אותם קרוב. קרוב לחזה. נכנס את הכדור של אלברט, אודינקה מתרומם מעל כולם. קריספיס ינסה לבעוט, זה הכדור שלו, נבלם.
שחקנים בצהוב, 6 במספר בתוך הרחבה של קורצקי. הנה הגבהה של קוסטרוב, מי מכניס את הראש? אודינקה כובש! 1-0 מכבי הרצליה בדקה 87. שמחה גדולה על הספסל של דראפיץ', והוא כנראה ידע למה הוא משאיר את אודינקה בשביל המצבים האלה. שער חמישי של הבחור הזה העונה, והרצליה גואלת אותנו ממשחק שלישי של 0-0. בוא נתחיל בפרקון, כלומר צריך להיות שם כדי שתהיה לך את האפשרות להפגיע גול, אבל אם גם מפה היה מחמיץ, אז כן, אתה צודק לגמרי. אבל שוב פעם, מצב נייח, איפה שיש בלגן, איפה שיש חוסר סדר, כמו כל המשחק הזה, בתוך כל הבלגן הזה, בתוך כל חוסר הסדר הזה, אודינקה היה שם, דרך אגב, החלוץ היחידי של מכבי הרצליה גם היה לבד 1.5 מטר מקורצקי. זהו שוב פעם מצביע חוסר סדר ואי שמירה על מיקום. והנה שריקת הסיום, הפסד שני העונה לעירוני רמת השרון, שגם מאבדת את המקום הראשון בטבלת הליגה הלאומית. הרצליה ודראפיץ' יכולים לחגוג ניצחון חשוב, לא ביכולת גדולה, אבל ניצחון שמקפיץ את הרצליה מעלה, ניצחון שיכול לגרום להרצליה להתחיל לפנטז על השתלבות כלשהי בצמרת הליגה הלאומית, ואולי מאבק על עלייה. דיברנו על זה בתחילת השידור שלנו, ואמרנו שהליגה הזאת מייצרת כל כך הרבה מהפכים במהלך העונה, שאני לא אתפלא אם אני אראה את הרצליה בעוד 5 מחזורים נמצאת במקום הראשון בכלל. מבקש לופה זה לבוא לקבל מהם את הכדורים ולהתחיל את המהלכים ההתקפיים ממנו. מה שנקרא פליימייקר. פליימייקר, בדיוק. תהיה פליימייקר. הנה אודינקה מנסה עכשיו למצוא את אופיר חיים שמצליח להשתחרר נהדר. אופיר חיים מקבל את זה חזרה מפארקר. זה טעות. היו צריכים לתת לשי ביטון בצד שמאל לבד, היה פנוי, אופיר. אנחנו נראה את זה עכשיו, השתלטות של אודינקה, הנה אופיר מקבל את הכדור. הרצליה מוצאת את עצמה במצב של יתרון מספרי, 3 מול 1. כן, הנה פה אופיר היה צריך, או אבי פארקר, הוא היה מורסב, מצבו בקבוצה לא היה כשחקן הרכב, הוא לא פתח, כן פתח, ולאט לאט הוא נכנס לכושר, הרבה בשיחות אישיות איתי, גם עם הסוכן שלו ואת קראוס. אמרנו לו... בינתיים אבי פארקר בתוך הרחבה, הזדמנות ראשונה אמיתית נוספת להרצליה. שלומי דהן מחזיר את הכדור הזה לאיתמר ניצן,
הרבה דובר גם על השוער המכונן הזה, אולי השוער הטוב בליגת המשנה, באמת השוער הטוב בליגה הלאומית, בלי ספק. כן, מנבאים לו עתיד יונתן, גם קבוצות מליגת העל. כן, זהו, היו דיבורים שאולי כבר בינואר. בואו נראה בינתיים את יוסי רוזן שמנסה לבעוט ללא הצלחה. הרצליה תקבל כאן עוד זמנות, בינתיים יש שם פגיעת ראש של אחד משחקני בית"ר שמשון, זהו אותו אלון סולטן. עכשיו נצליח לראות מה קרה לו, הנה כאן התנגשות ראשים או מרפק קטן שהוא מקבל מאודינקה. בדיוק. מניעים כדור יפה, הרצליה מחפשים כל הזמן את השטח הריק, על מנת למסור את הכדור, הנה אודינקה לבד. ביטון בתוך הרחבה, זה מסוכן עבור הרצליה, ביטון צריך להבקיע! ביטון שולח את זה החוצה, יופי של התקפה של הרצליה. גם שי ביטון הכין את עצמו נכון אל המצב הזה, אבל הקבוצה שנמצאת במשבר התקפי כל כך עמוק לא מצליחה לנצל את ההזדמנות הזו. איזה יופי, דיברנו על הנעת כדור, זה התחיל עם דני אלברט וקריספיס. דני אלברט מוצא את אודינקה, משתלט על הכדור יפה, שרר את כל מה שקשור להנעת הכדור. לטעמי גם רועי סנדורי וגם סולטן מהקשרים האחוריים ומנסה לנהל את המשחק מאחור במרכז השדה, ועכשיו ראינו התקפה לא רעה שלהם שהסתיימה בפאול, אבל ככה צריכה לשחק בית"ר שמשון, בסבלנות להניע את הכדור. הקשרים האחוריים, גם הבלמים, גם המגנים חייבים רגע, אודינקה בתוך הרחבה, גם שי ביטון שם שער עצמי! איזו אומללות מצד ההגנה של בית"ר שמשון, ומכבי הרצליה בלי להתכוון לכך עולה ליתרון 1-0. גם זה שער, גם זה נחשב, אבל איכשהו ומשמיים נעשה כאן צדק, כי הקבוצה הטובה יותר היא זו שעולה ליתרון. ללא ספק יונתן, הקבוצה הטובה ביותר, ואתה יודע, אם החלוצים לא כובשים אז יש שחקני קבוצה יריבה. שער עצמי אומלל, כן, אומלל גם מצד בית"ר שמשון. תראה, בעיטה, מנואל פפור רצה להרחיק את הכדור. עונה מגובשת ומלאת אהבה בחקה למועדון במועדי בית"ר שמשון. שים לב על אודינקה, כמה חסון, תמיד ראשון אל הכדורים, תמיד ראשון, מנסה לשמור, לגונן על הכדור. הפעם הוא מצליח גם להוציא עבירה ממוסה סלמן. מוסה שנמוך ממנו הצליח להפיל אותו, תראה, הופ, נתן לו קטנה, מה שנקרא פאול היה על אודינקה. גביש עליו, גביש מאוד מאוד נחוש ומוציא את הכדור הזה בצורה מצוינת. מתפתח פה שחקן הגנה מאוד מרשים, עודד גביש. מצוין, דיברתי עליו, ראינו אותו גם במשחק מול קריית שמונה ששידרנו את המשחק ב-0-0. דיברתי עליו, בשקט, צנוע, חזק, קשה מאוד לעבור אותו, עושה עבודה שקטה טובה, מתפתח לנו עוד בלם טוב מבית יוצר של אריאל שיימן, חייב להגיע למצבים, למרות שלפעמים אתה עוסק עם חלוץ אחד ואתה מגיע ליותר מצבים. יש שוב את הרצליה, אלו הם חייו של כדורגלן, יום אסל יום בסל, משפחת הזו מרגישה את זה הכי טוב שיכול להיות. מקווה בשבילהם ששבוע הבא הם יצליחו יותר. יפה, כדור יפה מאוד של אודינקה. ביטון ינסה להגיע, גם מגיע, המופה מפעיל עליו לחץ, ביטון לוקח לו את זה ללא קושי, זה מסוכן עבור הרצליה, הנה ההזדמנות, זו גם הבעיטה, יוסי רוזן שולח את זה החוצה. שי ואבא? ייתכן? יכול להיות בכדורגל, גם לא. ייתכן, אבל נראה לי שהזמן שלו באמת הולך ואוזל, כי אמסיס כבר כאן מוכן בעמדת החילוף. כאלו בכדורגל, שאתה בא להחליף שחקן. רגע, בוא נראה את אודינקה, תראה כמה כוח וכמה מהירות יש לבחור הזה שמצליח להתל שם בהגנת בית"ר שמשון, אבל לא למצוא את הרשת. והנה, נגמר הזמן. עכשיו זהו קוסטרוב, ניסה למצוא שם את אודינקה, אבל באדיבות השלולית אודינקה גם מגיע, ביטון עושה את התנועה לידו, עדיין אודינקה עם הכדור, זה יכול להיות מסוכן, ביטון מקבל את זה עכשיו, ביטון מרכז את הכדור הזה, וסול עם צמח נמצא שם כדי להרחיק, נראה לי שעדיף היה לו ביטון היה בועט לשער. יכל לבעוט, יכל למשוך עם השמאל ולבעוט ברגל שמאל, אבל ניסה למצוא את אופיר חיים שהגיע מאוחר מדי, אבל כדור יוצא מן הכלל של אודינקה, אנחנו רואים גם שהוא יודע להוביל כדור, מרים את הראש, הנה אנחנו רוצים. 6 שחקנים במספר. וגם חלקם גבוהים ויודעים לנגוח. שוב סוויסה עם הכדור החופשי, חסרמה מנסה להגיע, אודינקה נמצא שם כדי לסייע להגנה שלו, ועכשיו הרצליה יכולה למהר, אבל הכדור הזה של קוסטרוב לא מספיק מדויק. צמח, סוויסה, רוטשט והמשה במרכז הרחבה, המשה מנסה להגיע. עכשיו זהו אודינקה, משאיר את זה לאופיר חיים,
שמירה על לואי ממשה, כמו שאמרתי, עודד גביש ועוז יפרח. תומר סוויסה, השחקן הטוב ביותר של קריית שמונה, כמעט ולא מורגש. וגם ג'ובו שמנסה מתוך השלושה לעשות משהו, גם כן עדיין לא חייבת לנצח. אפשר לציין אותם שהם היו טיפה יותר טובים היום קריית שמונה, טיפה, לא הרבה, לשאוף להגיע לליגת העל. בשבוע הבא הרצליה יוצאת למשחק חוץ מול בני לוד מהתחתית. קריית שמונה כאמור פוגשת בבית את ביתר שמשון. 3 דקות, זאת תוספת הזמן, 3 דקות שמתחילות ממש עכשיו. הנה הגבהה, זריס שוב נוגח. בינתיים חוגג ינסה לחזור, כך עושה רושם. אודינקה מנסה להשתלט על הכדור וגם מצליח, יכול גם לשחרר בעיטה ברגל שמאל. הצלה נהדרת של שלו, יופי של בעיטה של אודינקה, וכבר אחרי 10 דקות ראינו כאן 3 אירועים. יונתן, ראינו פה איזה חלוץ פיזי ואיזה חלוץ מצוין. עצירה בחזה. ליגה מרתקת וחלומית. שוב אודינקה נשלח, דורבור שם עם הרחקה לא מספיק טובה, אבל הנגיעה האחרונה שלו צריכה להוציא את הכדור הזה החוצה ולמנוע מבוכה בהגנת בת ים. כדור הקרן של בת ים, מאור עשור עם ההגבהה. אודינקה סוגר שם היטב ומרחיק. דני אלברט מרבה לעלות היום לעזרת ההתקפה, ובצדק, כי בת ים מאפשרת לו. הנה קריס ביס רוצה עכשיו את אודינקה, 5 שחקנים סובבים אותו. יותר לשחק על הארץ ולהניע את הכדור ברגל. האורסור זה שהגביע את הקרן. אודינקה יורד במצבים הנייחים כדי לעזור בהגנה עם המסה והגובה שלו, והוא גם זה שמרחיק את הכדור. בינתיים עבירה שם על אופיר חיים, זה של הרצליה אצל אודינקה. לאור לוזון עם בעיטה ראשונה ברגל שמאל, יש לו בעיטות מהטווחים האלה, כבש גם כמה שערים בליגת העל אור לוזון. דני אלברט עם הכדור לכיוונו של אודינקה. תסתכל את הסגירה של איזי דורבור, פשוט יוצא מן הכלל איזי. Rõ ràng là vào thời điểm này cả câu lạc bộ bóng đá Hà Nội và Cato Khánh Hòa đều đang ở những vị trí không an toàn. Và bóng được chuyền lên cho Timothy. Đường chuyền khá tốt của Timothy. Tuy nhiên đồng đội của anh đã băng lên không kịp. Vừa rồi thì hậu vệ Trần Văn Học bên phía Cato Khánh Hòa đã kịp thời lui về. Rất nguy hiểm. Tình huống đánh đầu bên phía câu lạc bộ bóng đá Hà Nội. Quả đánh đầu là của Ambrose. Lúc này Cato Khánh Hòa đã thi đấu tổng cộng 8 trận đấu trên sân 19 tháng 8. Họ có được 4 trận thắng, hòa 2 trận và để thua 2 trận. Trên sân nhà thì rất tốt. Đường chuyền vào là của Ambrose, chiến thắng được thủ môn Minh Phong. Timothy. Xuân Thành. Ambrose. Khá hay.
Pha mở cánh của Ambrose. Công Vinh. Đó là tình huống xử lý của Ngọc Điểu. Bóng vẫn còn. Tình huống cứu bóng rất cố gắng của Ambrose. Lê Công Vinh. Khá trống trải. Công Vinh. Công Vinh. Lê Công Vinh. Ở trong một thì nhìn chung tuyến trên của đội khách đã hoạt động tương đối cố gắng. Rõ ràng đó không phải là đầu tiên hàng phòng ngự của đội khách bộc lộ sơ hở trong việc kèm người. Và với những cầu thủ có thể hình tốt như Adegole, bước vào hiệp 2 thì câu lạc bộ đá Hà Nội đã chọn lối đá phòng ngự một cách rõ ràng hơn, một xu thế phòng ngự rõ ràng. Tuy nhiên hậu vệ theo kèm Timothy. Xuân Thành. Rất đẹp mắt. Tỷ số được cân bằng 1 đều. Pha tung người mắc bóng hết sức đẹp mắt của Abro. Bàn thắng đến hết sức bất ngờ. Đúng vào thời điểm mà cầu thủ ghi bàn thắng mở tỷ số cho chủ nhà Cato Khánh Hòa vẫn đang ở ngoài sân sau một pha tranh chấp trên không, thì đội khách đã có bàn thắng cân bằng tỷ số 1 đều. Pha ghi bàn quá. Hai bàn thắng của đội khách chỉ mỗi khi có bóng. Timothy cho đội chủ nhà.